חודש אחורה לפיגוע הירי והדקירה שבה נפלה לוחמת מג"ב הדס מלכה סמוך לשער שכם. הערב אנחנו מביאים את תיעוד רגעי הפיגוע, הגעת המחבלים, הירי לעבר השוטרים והתחמקות אחד המחבלים מתחת לעיני הלוחמים עד שהצליח לדקור את הדס. עם התיעוד כתבנו לענייני משפט אביעד גליקמן. הרגע הזה שבו 10 שוטרי משמר הגבול מחסלים מטווח קצר את המחבל שדקר למוות את חברתם ליחידה דס מלכה הוא סיומו של הפיגוע הקטלני בירושלים. יום שישי, 16 ביוני. מצלמות האבטחה שהגיעו לידי חדשות 10 מתעדות דקה אחר דקה את מסלול ההליכה של 3 המחבלים בדרך לפיגוע המשולב. מתחילים בצעידה ברחוב הנביאים בבירה, יורדים בדרך לכיוון שער הפרחים. איש אינו יודע שבתיק הגב שנושא אחד מהם על גבו מצוי רובה מאולתר מסוג קרלו ו2 סכינים. השעה 6:50. 3 מתיישבים בבית קפה ברחוב, מעבירים שם כמה דקות, ואז קמים וממשיכים בהליכה, מחפשים הזדמנות לתקוף. השעה 7:20. הם מתיישבים בצד הדרך, 2 שוטרים שעוברים בסמוך אליהם לא חושדים בדבר. עכשיו הם מחליטים לפעול. השעה 7:26. הם קמים ומגיעים לרכב משטרתי, 2 המחבלים ממשיכים להתקדם, השלישי כאן בתמונה נעמד מאחורי הרכב, שולף את הנשק האוטומטי ומתחיל לירות. הוא נתקל במעצור בנשק, מנסה לתפעל אותו ולירות שוב. שוטרי מג"ב מגיבים במהירות, ותוך שניות מסתערים לעברו ביריות והורגים אותו. מצלמת אבטחה נוספת מתעדת את האירוע מזווית אחרת. הנה 2 המחבלים האחרים, אחד מהם מנסה להוציא את הסכין ולתקוף את השוטרים, והם יורים בו למוות. המחבל השלישי בחולצת התכלת מתחיל במנוסה מהמקום לכיוון שער שכם. במצלמת האבטחה רואים את סוף אירוע הירי, מרחק 100 מטרים מהעמדה בשער שכם, שם מתחיל כוח מג"ב להיערך. 2 דקות לאחר שהחל פיגוע הירי, קולטת המצלמה את המחבל שנמלט, מגיח מאחורי העצים. הוא יורד במדרגות הסמוכות לעמדת השוטרים, הן דרוכים במקום בתוך העמדה. המצלמה אינה קולטת מה שמתרחש ממש בסמוך. בשניות אלה המחבל מתנפל מאחור עם סכין על הדס מלכה שהייתה בכוח הלוחמים. מה שמתעד את המצלמה הם הרגעים האחרונים של האירוע. חברי הלקוח יורים בו למוות מטווח קצר. רב סמל ראשון הדס מלכה זכרה לברכה נופלת בפיגוע במסע הרצחני של 3 מחבלים.